סימן קכ"ח, סעיף חוף א', כתוב בשולחן ערוך שהכהנים לא ינגנו כמה ניגונים בבירקס כהנים. שהכהנים ינגנו את הבירקס כהנים בניגון אחד. אם יאמרו את הבירקס כהנים בכמה ניגונים, עלול להיות שזה יפריע לבירקס כהנים, שהכהנים יתבלבלו. לכן, שיאמרו את הבירקס כהנים בניגון אחד, מתחילת הבירקס כהנים ועד סופו. המשנה ברורה אומר שאף על פי שלכאורה מקריאים לכהנים את הבירקס כהנים מילה במילה, אז מה שייך לחשוש, שמא זה יפריע להם בכוונתם. בכל זאת אומר המשנה ברורה שחוששים שמא אם הכהנים ינגנו כמה ניגונים, אז אף על פי שמקריאים להם מילה במילה את הבירקס כהנים, שמא הם יתבלבלו. לכן שיאמרו את כל הבירקס כהנים בניגון אחד. אותו דבר המשנה ברורה אומר שלא יהיה מצב שכהן אחד מנגן ניגון כזה, וחברו הכהן מנגן ניגון אחר שוב, זה עלול לבלבל אותם. בסעיף שאחר כך בסעיף חב נלמד בעזרת השם, שלכתחילה ראוי שאחד שהמקריא לכהנים יהיה ישראל ולא כהן. זה שאומר יבורכך השם וישמרךו והכהנים חוזרים אחריו, שאותו המקריא יהיה ישראל ולא יהיה כהן. המשנה ברורה מביא שהרמב״ם דורש את זה מאסמכתא מזה שכתוב אמור להם. משמע שהאומר לא חלק מהם, אלא מישהו נפרד מהם, דהיינו ישראל. ולכן מאי תימה נהגו שהשליח ציבור לא יהיה כהן. כי אם השליח ציבור יהיה כהן, הוא צריך להקריא להם. והרי לכתחילה צריך שישראל יקריא ולא כהן. בסעיף שאחר כך בסעיף חף ג' נלמד בעזרת השם שהכהנים צריכים להתרכז ולא להסיח את דעתם בשעת הבירקס כהנים, אז לכן שיביטו עם עיניהם למטה ולא עיניהם יהיו כלפי מטה ולא יסיחו את דעתם. וגם אלה שמתברכים, גם הישראל שמתברכים מהכהנים, גם הם שלא יסיחו את דעתם. ומאי תימה נהגו שלא להסתכל, לא להסתכל על הכהנים, לא להסתכל לא בפני הכהנים ולא יסתכלו גם בידיים שלהם, כי זה מפריע לכוונה. אז בזמן שבית המקדש היה קיים, אז היה אסור להסתכל בידיהם של הכהנים, אפילו הסתכלות מועטת, כי השכינה שורה על ידיהם. אבל היום שאין בית המקדש כיום, הסתכלות מרובה אסור והסתכלות מועטת מותר. אבל זכר להסתכלות מרובה, יש חשש שמעלול לגרום להסך הדעת, אבל לא הסתכלות מועטת. אבל זכר למקדש מביא המשנה ברורה, שנוהגים גם היום שלא להביט בידי הכהנים בכלל. ומאי תימה נהגו הכהנים לשלשל את הטלית על פניהם, כדי שהכהנים לא יסתכלו בידיהם. כך שהידיים נמצאים מחוץ לטלית, הידיים של הכהנים מחוץ לטלית, והכהנים לא יסתכלו בידיים שלהם ממש. אבל יש כאלה שנוהגים שהכהנים ישלשלו את הטלית גם על פניהם וגם על ידיהם של הכהנים. הנקרא בפנים סעיף חוף א', אין הכהנים רשאים לנגן בברכת כהנים שניים או שלושה ניגונים, משום דאי כלמיחש לטירוף הדת. אם הכהנים ינגנו כמה ניגונים, זה עלול לבלבל אותם, אז לכן אסור לנגן יותר מניגון אחד, אף על פי שמישהו מקריא להם מילה במילה. בכל זאת חוששים, שמא ריבוי הניגונים יבלבל את הכהנים. ואין לנגן אלא ניגון אחד מתחילת הבירקס כהנים ועד סופה, ומשנה ברורה אומר שהוא עדין שני כהנים, שלא ינגן זה ניגון כזה וחברו ניגון אחר, זה עלול להפריע. משתדלים שיהיה המקריא ישראל. אותו אחד שמקריא ואומר יברכו השם וישברכו, משתדלים שהוא יהיה ישראל. יש לזה אסמכתא, אמור להם. משמע שאותו שאומר הוא לא חלק מהם. משתדלים, לא יותר מזה. זה לא מעכב. וכשהחזן כהן, כשהחזן כהן, אז מי יקריא את הבירקס כהנים? יעמוד ישראל אחר לידו והוא יקריא את הבירקס כהנים והחזן ישתוק. בשעה שהכהנים מברכים את העם לא יביטו ולא יסיחו דעתם, אלא יהיו עיניהם כלפי מטה כמו שעומדים בתפילה. הם מברכים את העם ישראל, אז הם עומדים בתפילה עכשיו. אז לכן שלא יסיחו את דעתם, עיניהם כלפי מטה.
והעם יכוונו לברכה ויהיו פניהם כנגד פני הכהנים ולא יסתכלו בהם. שהעם לא יסתכלו לא בפני הכהנים ולא בידי הכהנים. כי זה עלול להביא להסך הדת. אז בזמן זה משמי סבי קדוש כיום היה איסור אפילו בהסתכלות מועטת. כי השכינה שורה על ידי הכהנים. אבל היום הסתכלות מרובה אסורה, הסתכלות מועטת מותרת, כי העניין זה רק הסך הדת. אם כי יש כאלה שמחברים גם היום שלא הסתכלו בכלל. שהישראלים, העם, לא הסתכלו בכלל בידי הכהנים כמו בזמן ביס המקדוש. ולכן, וגם הכהנים לא הסתכלו בידיהם. גם הכהנים עצמם שלא הסתכלו בידיים שלהם, כי זה גורם להסך הדת של הכהנים. על כן נהגו לשלשל הכהנים על פניהם ועל ידיהם תלית, והידיים חוץ לתלית. אז כך שבעיניים שלהם הם לא רואים את הידיים, כי הידיים מחוץ לתלית. ויש מקומות שנהגו שידיהם בפנים מן התלית שלא הסתכלו העם בהם. יש מקומות שנהגו שהכהנים משלשלים את התלית גם על פניהם וגם על ידיהם של הכהנים, כדי שהעם לא יסתכלו בידיים של הכהנים. וככה גם המנהג שלנו היום. שהכהנים משלשלים את התלית על פניהם וידיהם של הכהנים, שהעם לא יסתכלו בהם בכלל.